חברים, מה קורה? אני לידור, אז אנחנו בסרטון מאוד מאוד חשוב, והאמת שהוא גם חשוב מאוד מאוד לי. אז ככה, כמו ששמתם לב, אני כבר פתחתי קורס eBay משל עצמי. אני באמת באמת עושה את זה בגלל שאני רוצה לעורר שינוי פה בארץ ולעזור לכמה שיותר אנשים. זה קורס eBay הכי זול בארץ בפער מטורף מכולם. אז כמו שאתם רואים פה, זה בעצם קבוצת הפייסבוק שלי, eBay Dropshipping, ייעוץ והכוונה להצלחה, ואם אתם תיכנסו לפוסט הנעוץ, או בכלל בערוץ יוטיוב שלי, בכל סוף סרטון, אם אתם תרדו, סליחה, בכל סרטון, אם אתם תרדו למטה בתיאור, אתם תשימו לב שגם פה יש את אותו מידע שאני מראה לכם עכשיו פה. אז קודם כל יש לכם את מספר הפלאפון שלי לייעוץ חינמי. אין פה שום קאץ', באמת ייעוץ חינמי, אתם יכולים לשאול לי שאלות איזה שאתם רוצים, ואני בהתאם מענה לכם בחינם, בוואטסאפ בלבד. יש לינק גם לקבוצת ההנחות שיצרתי בשבילכם, בשביל שתוכלו לחסוך המון כסף כל חודש, לחיצה אחת פה, תיכנסו אחרי זה לפוסט הנעוץ, ואתם תבינו בדיוק על מה אני מדבר. עכשיו קורס האיבי שלי, זה לינק בעצם לקורס איבי שלי, שוב, התחייבו את המחיר הכי זול בארץ, הקורס הכי הכי זול, מתוך החבילות של הקורס שלי, עולה 597 שקלים בלבד. זה הכל, שימו לב, אתם יכולים עכשיו ללכת לכל בעלי הקורסים פה בארץ, לא יצא לכם קורס יותר זול מזה, בוודאות, זה גם לא קורס בלי מידע, זה קורס שעם מעל 100 פלוס סרטונים, מתעדכן 24/7 כל יום, על פי מה שקורה באמת ב-eBay בלייב, אין דבר כזה בעולם בכלל, במחיר כזה, ואם אתם היום תיקחו שיעור פרטי מנטור כביכול, אחד מהמנטורים פה בתחום, לא יודע, יש פה הרבה הרבה מאוד טובים, אתם תשימו לב ששיעור אחד עולה או קרוב לזה או יותר מזה, שני שיעורים בוודאות עוקפים את המחיר של הקורס הזה, רק שני שיעורים ממנטור, אז מן הסתם קורס שעולה סך הכל 600 שקל, עם בלי סוף תכנים שכל זמן גדלים, הרבה יותר משתלם מאשר לקחת מנטור או כל קורס אחר בעת, אתם מוכנים לבדוק אותי באהבה, באמת בכיף, אז הלינק הזה והלינק הזה הם אותם לינקים, אנחנו ניכנס שנייה ללינק הראשון. אז הלינק הראשון זה בעצם לאלה שהם חדשים לגמרי בתחום, לא יודעים מה זה דרופשיפינג, לא יודעים מה זה eBay, אתם רק צריכים להיכנס פה לסרטון, כמו שאתם רואים פה, והוא בעצם יסביר לכם מה זה בכלל דרופשיפינג. לאחר מכן, אם אתם תרצו להמשיך הלאה, כל מה שאתם צריכים לעשות זה להשאיר מייל, שם, פלאפון, ואז אנחנו נעבור לשיעור הבא. עכשיו, איך השיעור הבא הולך להיראות? זה בעצם סיפור שני, השיעור השני זה סיפור שלי, בעצם הסיפור של ה... שנייה אחת, זה בעצם הסיפור חיים האישי שלי, ואיך דרופשיפינג שינה את החיים שלי, זה שיעור שאני מאוד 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 אשמח שתראו, מאוד מאוד חשוב לי להחדיר בכם מוטיבציה, גם בלי קשר בחיים האישיים, ולחזק אתכם, וכמובן יש גם את השיעור השלישי, שזה בעצם סילבוס לקורס, בעצם מפרט טכני מלא על הקורס, מה הוא כולל, מה הוא נותן, ושוב, לא לשכוח לגלול למטה, בסדר? בכדי, לראות את כל החבילות, אז נלחץ פה שנייה לחיצה קטנה, וזה חשוב מאוד לגלול למטה עד הסוף, אם לא תגלול למטה לא תראו, אז פה זה הסרטון על מה הקורס בעצם כולל, ממש הכל, קבוצת הוואטסאפ, פייסבוק, תמיכה, הכל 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 הכל, חייב להגיד הסרטון הזה לא מעודכן להיום, ומאז נוספו עוד המון המון דברים חדשים בקורס, פשוט יורדים למטה, אם אתם רוצים, פשוט משאירים פה פרטים, ואז אנחנו נחזור אליכם בעת הצורך. זה גם קורס מתחילים וגם מתקדמים, אין הנחות לקורס, הוא זול מאוד, אז אין הנחות. כמובן, המחיר הוא לזמן מוגבל מאוד. ויש לנו גם מן הסתם דרישות, אנחנו לא מכניסים כל אחד, לא כל אחד שייתן לי כסף, ובוא, אני אלמד אותך, אני אלמד אותו, לא, כאן אנחנו לא מוכרים חלומות, כמו שאתם רואים, אנחנו לא מוכרים חלומות, לא כל אחד מתאים לתחום, ומי שלא מתאים, אני אומר לו את זה בפנים. יש לנו מן הסתם גם את הצוות, אני נמצא, עמית פידלמן, אחד מהסוחרים הכי גדולים בארץ, אחד מהתלמידים והבוגרים שלי, כבר 3 שנים באיבי, מטורף, יש עוד מנטור חדש שנוסף אלינו לצוות, מטורף, ופה יש לכם אפילו עדויות של התלמידים שלי, הוכחות שבאמת תלמידים שלי מוכרים בלייב. בסדר, זה דבר שלא תראו בשום מקום אחר בכלל, באיזשהו קורס, אין דבר כזה. ונרד למטה, יש פה גם את דותן ועוד תלמיד שלי שמוריצים על הקורס, תוכלו גם לשמוע את העדויות שלהם, והחבילות של הקורס שלנו, יש לנו את
בעצם את הקורס הבסיסי הרגיל, 597, את הקורס ב-997, 1497, 1997. ההבדלים בין כולם, פה בעצם בחבילות אתם מקבלים ליווי מלא ממנטור צמוד, מאחד הבוגרים שלי. בסדר? פה אין ליווי צמוד, יש ליווי, אבל לא צמוד. פה בעצם זה מה שאתם תקבלו שיעור פרטי, עם אחד המנטורים זה כלול בשיעור, סליחה, בעלות, ופלוס אתם תקבלו תמיכה אישית של המנטור לחודש. פה תקבלו 3 שיעורים ותמיכה לחודשיים, 5 שיעורים ותמיכה ל3 חודשים. כמו שאתם רואים, יש פה את כל הפרטים, ותכלס, זה הכל, יש לכם פה גם עוד כמה לינקים שיעזור לכם לקבל הנחות לכל מוניטור ותוכנה אפשרית בשוק. אז אם אתם רוצים ללחוץ על הלינקים האלה, פשוט תצטרפו לקבוצת פייסבוק שלי, או שגם תוכלו פשוט בכל סרטון לרדת למטה לפה, פשוט ללחוץ על הלינקים הנכונים. הנה סתם נלחץ פה, נראה שזה עובד לנו. אין לי כוח לשמוע את עצמי. אבל כמו שאתם רואים פה, זה בעצם הסרטון שתלמידים מסתרים כל הכרחות שבאמת אני לא חרת. אז שיהיה כולכם בהצלחה, שבת שלום, אוהב אתכם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא, שיהיה בהצלחה לכולם.